נעמי, שעון לשנת 2012, מסלול חבל על הזמן, טיפוסים, מזג אוויר, וואלה ישראלי, חם אש. מאוד מהיר, מאוד טכני, יש בו, באמת יש בו הכל, גם כמה עליות נחמדות, אחיזה, פצצה, אני בטוח שיהיה לנו פה היום תחרות מאוד מהירה, יש לנו פה את אלוף אוקראינה, אלוף אסטוניה, יש פה כמה רוכבים גרמנים מאוד חזקים, אני ברמה האישית, אני אשתחל מקדימה, אני אבדוק מה העניינים, איך אני מרגיש, ואני מקווה שאני אצליח להגיע לקו סיומים הראשונים. Really hard, especially from the start. It's only second race, and I'm not so used to racing, you know, like hard. But in general, it was good. I'm happy.